לקראת סוף הפרשה, פרשת ביאר, בהקשר של של עניין הגאולה, גאולת השדה וכולי, אז נאמר, כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, אני אדוני אליך. עם ישראל הם עבדים של הקדוש ברוך הוא. וביחס לעבדות הזאת, אז בדרך כלל עבד נקנה. כלומר, האדון קונה את העבד, אפשר למכור עבד, עבד עובר מיד ליד, מאדון לאדון. אבל המושג של העבדות בדרך כלל הוא מושג שמבטא איזשהו חוסר בחירה. אדם לא בחר להיות עבד. יש מושג של אדם שמוכר את עצמו לעבד, אבל גם במחירה, כן, אדם שהחליט למכור את עצמו, זה מתוך איזשהו אילוץ וחוסר ברירה, כן, וכי עמוך אחיך, זה מצב שהוא לא נותן בעצם אפשרות אחרת, אדם במצב הכי קשה נמכר לעבד. ונדמה לי שביחס לכלי בני ישראל עבדים, עבדם שרוצאת מארץ מצרים, אנחנו מוצאים משהו אחר. שיש פה מצד אחד עבדות, אבל מצד שני זאת עבדות שהיא לא עבדות כפויה, אלא עבדות שיש בה בחירה ויש בה ציפייה לבחירה. אני רוצה להתייחס לדברים, להמשיך את מה שהרב שלמה עסק בו בשיעור כללי, בסוגיה בדף מ"א, שלגבי מצווה הציצית שבה אנחנו עוסקים, יש חידוש מאוד גדול, שאנחנו יודעים שבביטול עשה יש עונש, ודאי על אדם שעובר על לא תעשה, אבל גם אדם שמבטל עשה, יש בזה ענישה, קורבן עולה בעל ביטול עשה. בציצית מצאנו משהו מאוד מאוד מיוחד וחריג. שיש ציפייה מהאדם לא רק שלא יבטל עשה, אלא יש ציפייה מהאדם שירדוף אחרי המצווה ויכניס את עצמו לתוך החיוב. ואומר המלאך לרב קטינה, שבעידנה דריתך, אז אנשינן, אנחנו, כן, בדין של מעלה, עונשים אדם על זה שהוא לא הכניס את עצמו לתוך החיוב. וזה באמת דבר מאוד מאוד מטמיע ומוזר. אפשר להעניש אדם על משהו שהוא, על עבירה שהוא עבר, על זה שבאופן אקטיבי הוא מתבטל מקיום המצווה, כאשר המצווה כבר הגיעה לפתחו. אבל לבוא ולהעניש אדם על זה שהוא לא יכניס עצמו לחיוב מצווה, זה דבר שהוא מאוד מאוד מחודש, הוא מאוד מאוד מיוחד. הוא גם חריג, כלומר אין את זה במצוות אחרות, שאדם שלא הכנסנו למצווה, יהיה חייב בדבר. יש בזה איזושהי ענישה, יש איזושהי ביקורת על הדבר הזה. באמת השאלה איך אפשר להבין את זה, ומה באמת מיוחד במצווה הציצית, שדווקא בה אנחנו מוצאים את הדבר הזה, שאדם שלא הכנסנו לתוך החיוב, עונשים אותו בהתנדר איתך. אז קודם כל נדמה לי שיש פה אמירה מאוד מאוד יסודית, של בהתנדר איתך אנשינן. בידנה דריתך אנשינן, אולי זה בא לומר, באמת אין פה עונש. אי אפשר להעניש אדם על זה שהוא לא בחר לחייב את עצמו במצווה. מצד שני, הוא מתנהג בצורה שהיא חסרת יוזמה. הוא לא רודף אחרי מצוות. הוא לא מחפש את הקשר עם הקדוש ברוך הוא. כשיש מצווה שבאה לפתחו, אז הוא מקיים אותה, הוא לא עובר על עבירות, הוא לא עובר איסורים. אבל הוא לא נלהב. הוא לא מפתח מערכת יחסים חיובית עם הקדוש ברוך הוא. ולכן בהתנדר איתך, המקום שבו יש ביקורת ודין, אז העסק עובד לפי שורת הדין, מה שמגיע לו. מה זה התנדר איתך? התנדר איתך זה מצב שבו יש ביקורת, יש דין. ואז דנים את האדם לפי המאזן, מה שמגיע לו, לא מגיע לו. אז אדם שעובד לפי הספר במובן הזה שהוא פועל על פי הדין, אז גם נוהגים איתו על פי הדין. ובהתנדר איתך, אז תלוי, כן, או שהוא יזכה או שהוא לא יזכה, אבל סביר להניח, כן, אם הקדוש ברוך הוא בא איתנו במידת הדין, אז בעצם, כן, מי יעמוד, איך אפשר לעמוד מול הדין האלוקי. ולכן, בסוף, אז באמת, אבל זה לא ענישה. אלא זה מידה כנגד מידה, אתה עובד לפי על פי שורת הדין,
בצורה מאוד יבשה לפי הספר, אז גם בסוף ההנהגה האלוהית כלפיך גם תהיה באותו אופן. עכשיו, למה דווקא מצווה ציצית? למה הרעיון הזה של הציפייה מהאדם שיכניס את עצמו לתוך ההתחייבות, למה זה דווקא מצווה ציצית? המצווה ציצית היא מיוחדת. היא מיוחדת בזה שהיא שקולה כנגד כל התורה כולה. מצווה ציצית מיוחדת בזה שזה מצווה שהיא נוהגת כל הזמן. הגמרא מסכת שבת על דוד המלך שבמרחץ, שפתאום הוא נזכר שאין בו מצוות. למה דווקא במרחץ הוא נזכר שאין בו מצוות? בגלל שבמרחץ הוא היה בלי ציצית. כל הזמן יש ציצית. אולי גם היה תפילין. אבל ודאי בעולם שלנו, המצווה שכל הזמן אנחנו קשורים מחוברים אליה, ודאי במהלך היום, ויש כאלה שגם בלילה, זה מצווה ציצית שכל הזמן אנחנו בעצם קשורים. ולכן המצווה הזאת, יש בה איזשהו אפיון מאוד מאוד מיוחד, שדווקא בה יש ציפייה שאדם באמת ירדוף אחריה, ויחפש אותה, ולא רק אם הוא מחויב. בסוגיה בדף ג' עמוד ב', אומרת הגמרא, תניא היה רבי מאיר אומר, ברייתא, רבי מאיר היה אומר, גדול עונשו של לבן יותר מעונשו של תכלת. משל למה הדבר דומה? למלך בשר ודם שאמר לשני עבדיו, לאחד אמר רווה לי חותם של טיט, ולאחד אמר רווה לי חותם של זהב, ופשעו שניהם ולא הביאו, איזה מהם עונשו מרובה? ואומר, זה שאמר לו, הווה לי חותם של טיט ולא הביא. הציצית, לפי הברייתא הזאת של רבי מאיר, היא ביטוי של עבדות. משל למלך שאמר לעבדיו, הביאו לי חותמות, חותם זה ביטוי של העבדות, יש חותם של טיט, חותם של טיט זה בעצם הסימן לעבדות הפשוטה. חותם של זהב, עבדי המלך, יש להם איזשהו סימן היכר מיוחד. הלבן זה החותם של טיט, כולנו עבדים, אבל התכלת זה ביטוי לבגדי מלכות, שאנחנו לא סתם עבדים, עבדים של הקדוש ברוך הוא. והעונש של הלבן גדול משל התכלת, בגלל, רש"י כותב, בגלל שהוא יותר מצוי, זה יותר בסיסי. בכל מקרה, לפי הברייתא של רבי מאיר, הציצית היא ביטוי לעבדות. התכלת היא ביטוי לעבדות המלכותית, כן, כלפי הקדוש ברוך הוא. אבל בסוף הציצית היא מבטאת את העבדות שלנו, כלפי הקדוש ברוך הוא. וזה קשור לזה, שזה גם שקול כנגד כל המצוות כולם. וראיתם וזכרתם, באמת הביטוי של העבדות שלנו הוא קשור במצוות. ומה שמאפיין, מה שמשקף את זה, מה שמביא את זה לידי ביטוי, זה באמת הציצית שאנחנו לובשים. אז לכן זה דבר שכל הזמן מקיף אותנו, והדבר הזה שמקיף אותנו גם כן מזכיר לנו את קיום המצוות. אני חושב שיש איזה נורמה נהוגה ככה, מדי פעם אני רואה שגם חבר'ה שהם לא, כן, אפילו הייתי אומר, אני ראיתי לא פעם מישהו שאין לו כיפה, לא בגלל שהיא נפלה לו, אלא היה נראה כאילו שזה לא, התספורת לא מתאימה לכיפה, כן, אבל ציציות בחוץ, שזה נראה מוזר, אבל יש בזה משהו אולי נכון, אמיתי. כמובן שהכיפה, קבלת על מלכות שמיים וכולי, זה מנהג ישראל, אבל בסוף הציצית הוא מחייב את עצמו במצווה דאורייתא, כן? שהוא מקיים אותה כל הזמן, והיא גם כן מזכירה לו את המצוות. הלוואי שכן, זה מצליח, כן? שזה באמת מזכיר את המצוות. מכירים את זה, נכון? יש דבר כזה ש... נכון? כן. ציציות בחוץ כאילו זה... זה גם תכלת. אופנה, מה? אפילו תכלת. אופנה כזאת. שזה יפה, כאילו זה בעצם הביטוי של העבדות שלנו לקדוש ברוך הוא. רב אושר וייס באמת מסביר ככה, על פי הברייתא הזאת, למה דווקא במצווה ציצית אין ציווי חיובי. בתפילין, כן, אז יש מצווה חיובית ללכת עם תפילין. בציצית אין חובה ללכת עם ציצית. כשיש לך בגד של ארבע כנפות, אתה צריך ללכת עם ציצית. בצורה אולי יותר מדויקת נאמר שאתה חייב ללכת עם ציצית, אבל זה בתנאי שיש לך ארבע כנפות, ולכן יש לך מפלט מאוד פשוט שאתה יכול לצאת בסדר עם זה, אתה סבבה, לא עשית שום דבר רע, פשוט לא שמת ארבע כנפות ולכן אתה לא מקיים את המצוות. אומר רב אושר, העבדות היא צריכה להיות משהו שאדם בוחר בו, שאדם נכנס אליו, ולכן ציצית אתה יכול. אז נכון, ראינו שבהתנדר איתך. מה זה התנדר איתך? התנדר איתך, כמו שאמרתי קודם, זה רק אומר שבסוף אתה לא הכנס את עצמך באופן אקטיבי לתוך הסיפור הזה. אתה בתוכו, אתה יהודי, אתה חי במצוות, אם תרצה או לא תרצה, אתה חלק מהסיפור הזה.
אתה יכול גם להתנהל בתוך הסיפור הזה. אבל יש פה איזושהי הזדמנות לאדם לבוא וגם להכניס את עצמו לתוך העבדות, לבוא ולומר, אני רוצה, אני בוחר בעבדות הזאת. זה לא רק שכינים בני ישראל עבדי הם, הקדוש ברוך הוא בעצם בא והפך אותנו להיות עבדים שלו, הוצאת אותם מארץ מצרים, יצאנו מעבדות של פרעה ומצרים ונכנס תחת עבדות של הקדוש ברוך הוא. אלא לא, זה הזכות שלנו לבוא ולבחור בזה, ולומר אנחנו עבדים, שמחים, אשרנו, שאנחנו זוכים להיות, כן, אנא עבדה דקוד שבריחו, עבד לעם קדוש על אדמת הקודש, החתימה של הרב קוק באגרות שלו, וזה בעצם הזכות שלנו להיכנס בתוך אותה עבדות, ולכן צריך לבחור בדבר הזה, וזה לא אמור להיות אוטומטי. אני חושב שכולנו ברוך השם, אני חושב בוחרים בעבדות דרך הציצית, ומכניסים את עצמנו לתוך החיוב, ולחיוב הזה בשמחה. אבל נדמה לי שבחינה מהותית יש פה אמירה. אמירה שצריך לחשוב עליה ובאמת לראות איך אנחנו באמת חיים אותה. בגלל שבסוף אנחנו גדלנו בתוך הקשר מסוים, אנחנו חלק מחברה מסוימת, חלק ממסגרת, מסגרת של ישיבה, מסגרת של עולם דתי, חלק מההחלטות שלנו, הם לא החלטות שבאמת בסוף אנחנו הייתה לנו אופציה אחרת, כן, נלך לישיבה, לא כולם, מי יותר ומי פחות, אבל פעמים אנחנו חלק מאיזשהו מהלך שבסדר, ככה אנחנו גדלים, ככה התרגלנו, ככה הסביבה שלנו, ככה חברים שלנו, בסדר, אז ככה אנחנו גם כן מתנהלים. וזה אולי הסכנות הכי גדולות של העולם הדתי. הסכנה הכי גדולה של העולם הדתי זה שבעצם ניכנס לתוך איזושהי מסגרת ונתחיל לרוץ בה, וכן, להתנהל בה, בסוף, בלי שאנחנו באמת, הייתי אומר, בלי שבחרנו בה, בלי שאנחנו באמת נמצאים בתוכה, אנחנו מתנהלים בתוכה, אנחנו לא חלק ממנה בצורה, באופן העמוק. וזה, אנחנו בסדר, אנחנו נעשה את הדברים, נהיה ילדים טובים, מה שאומר לנו אנחנו נעשה ונשמור על החיים והכל סבבה. אבל בשום שלב בחיים, יכול להיות אדם עד 120, חיים 120 של עולם של תורה ומצוות. לא היה רגע אחד בחיים שהוא בא ואמר, אני באמת ברצון, מבחינתי רצון חופשי, אני בוחר בדבר הזה. וזו הזדמנות וזכות שהציצית נותנת לנו כביטוי, כמשל. יש לנו את ההזדמנות ואת הזכות לבוא ולומר את האמירה, זו עבדות שאני בוחר בה. שאני שם את עצמי בתוכה. שאני יכול גם כן להתנהל איתה בסדר, סבבה, הכל יהיה טוב.